איך מניחים רש"י רבנו תם ביחד? שמים את שניהם, רש"י למעלה, רבנו תם למטה, בשריר. מושכים את שני הרצועות. הרצועה העליונה זה רש"י, הרצועה התחתונה זה רבנו תם. מברכים. עושים סיבוב אחד על הבתים וישירות לזרוע. 7 כריכות. שעושים סיבוב על הבתים זה גם על היוד. יש שם יודים עם גיד. בבית של רש"י יש יוד עם גיד. בבית של רבנו תם יש יוד עם גיד. אז מותחים, מברכים, סובבים פעם אחת על הבתים, ישירות ליד, ותמיד הרצועה של רש"י היא בחוץ ורבנו תם פנימה. ובתפילין של ראש להסתכל. לפני שמניחים על הראש, להסתכל. יש שין של 4 ויש שין של 3. אז גם אותם מוציאים ביחד, מסתכלים, והבן איש חי אומר גם לנשק, ומניחים. ואז הכל בא על מקומו. שחולצי את התפילין, לחלוץ ביד החלשה, לא ביד החזקה, להראות שקשה הפרידה. ורב פלאג'י עליו השלום גם כותב לא לחלוץ אותם בבית כנסת, אלא מחוץ לבית כנסת, או מתחת לטלית. ומי שמתפלל במניין, זאת אומרת שיש לו חזן באמת ירא שמיים, אז גם עדיף לו לצאת מהבית עם התפילין, שזה קודם ל10 הראשונים, רק יחסה אותם בדרך מפני הגללים והפחים. ויש מעלה גם לחזור איתם הביתה וללמוד איתם. ובמנחה יש שימושה רבה. ככה אריז"ל היה נוהג. רש"י בבוקר, מנחה בצהריים, שהוא קיבל פצפונים, מניח את שניהם בבוקר ומנחה עם שימושה רבה. ומי שרוצה שנכתוב לו, אז שישלח בפרטי. מי שרוצה תפילין. פצפונים, שימושה רבה, רגילות. כדאי להשקיע פעם אחת כמו שצריך, ואז יהיה לך מסודר. כי רש"י זה כנגד החוכמה. סליחה, הבינה. ורבנו תם זה החוכמה. ושימושה רבה זה הכתר, ואז אתה מסודר. יום טוב חמודים.